זה התחיל כמו כל בוקר רגיל. התעוררתי לפני הצלצול החיצוני לקול הזעקה פנימית. הכנתי לי משהו לאכול והדלקתי טלוויזיה. אני יושב ובוהה. זו היא. זה הכל היא. כל הכובעים והמסכות, כל העטיפות שמלוות אותי לאורך השנים. הקליפה שלי חונקת אותי. אני נמצא מתחתיה, מתחת לבגדים, לזיפים, לקרחת, לקרס, מאחורי ההליכה שלי. האריזה שלי התחילה להיסדק. מגיע שלב בחיים שבו אתה מתחיל לשאול את עצמך, איך אנשים רואים אותי? מה אמיתי? כשאני פותח את ארון הבגדים זה כמו סתירה לפרצוף. מה זה בעצם משנה, הבמה והתחפושת? למי אכפת? הרי זה לא באמת אני, נכון? זהו, נמאס לי. נמאס לי לתת לאחרים לקבוע מה טוב בשבילי. החלטתי להתקשר. אני רוצה להיפרד, אמרתי. היא צוחקת. להיפרד ממה? הרי אני זה אתה. את לא משאירה לי מקום, צעקתי עליה. המקום הוא שלך, היא אמרה בשקט. אני זה לא את. אני זה אני. היא אפילו לא ענתה. הקירות סוגרים עליי. אז בואי נהיה חברים. בואי נאהב. תהי איתי. אין בעיה, היא לוחשת. פשוט תהיה אתה. אני מפחד להסתכל פנימה ולא לראות שם כלום.